אתם מאזינים לפודקאסטים של וויינט. הכותרת, הפודקאסט היומי של וויינט, עם עטילה שומפלבי. ישראל חוגגת את הצלחת מבצע החיסונים, המסכות ירדו מן הפנים, אבל בעולם עדיין מתמודדים עם עוד גל קטלני של קורונה. אז למה האירופים לא מתחסנים? ומה בדיוק הבעיה עם אסטרזנקה וג'ונסון אנד ג'ונסון על רקע הווריאנטים השונים? הפרופסור סיריל כהן, מומחה למערכת החיסונית, מסביר. פרופסור סיריל כהן, כולנו התרגלנו לפייזר, כולנו התרגלנו למודרנה, אלה החיסונים שמסמכים את חיינו, אבל היו עוד כמה חיסונים שהתרוצצו, לפחות השמות שלהם היו כבר מוכרים לכולם, אסטרזנקה שעכשיו נבדק, וגם ג'ונסון אנד ג'ונסון, ועוד חברות, מה קורה עם זה? אז באופן כללי, מה שאנחנו רואים היום, זה שיש מספר חיסונים שמאושרים או מאושרים תחת תנאי חירום שמסתובבים בעולם. אפשר לחלק אותם, הייתי אומר, לכמה סוגים. יש לנו כמובן מה שהזכרת, פייזר ומודרנה, שזה מה שבגדול יש בארץ, בעיקר פייזר. יש לנו את החיסונים, ואלו חיסונים מבוססי mRNA. יש לנו את החיסונים שהם מבוססי מה שנקרא וירוסים, שזה הספוטניק, זה האסטרזנקה, וזה הג'ונסון וג'ונסון, שהם מבוססים על כמעט אותה טכנולוגיה, אותו סוג וירוס כמעט, וגם הסיני שנקרא קנסינו, אז זה ארבעתם, ויש לך עוד שני סוגים, אחד זה החלבונים, אחד שאנחנו מחכים לשמוע ממנו עוד מעט, זה נקרא נובה וקס, עוד מעט נשמע אם הוא יקבל אישור או לא, נשמע שהוא יעיל בעיקר לזן המקורי, פחות אולי לווריאנטים, ואת הסינים סלש הודים, שהם השיטה המסורתית, ואנחנו אולי תחת, אתה יודע, פייזר, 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 כי זה מה שיש בארץ, אבל כל החיסונים האלו מסתובבים בעולם, ומחסנים איתם ביעילויות שונות כמובן, אבל בהחלט אתה רואה אותם מסתובבים. ובכל זאת, פרופסור, השם אסטרזנקה נכנס בשבועות האחרונים לפנתיאון של החיסונים הבעייתיים. תוכל להסביר מה בדיוק הבעיה שם, ממה חוששים האירופים? תראה, זה, הבעיה שזה כרגע זה כבר לא רק אסטרזנקה, אלא גם ג'ונסון אנד ג'ונסון. מה שאנחנו רואים בשני החיסונים האלה, זאת תופעה שכנראה, ואני אומר את זה בזהירות, היא נגרמת על ידי החיסון בצורה מאוד נדירה, בתדירות של 1 למיליון או משהו כזה, או כמה למיליון, של קרישי דם לא מוסברים באזורים מסוימים, לדוגמה במוח או בחלל הבטן. וזה מה שהתחיל להטריד, כי ראו מקרים כאלה באירופה, המצב הקיצוני ביותר כרגע זה שדנמרק, וזה ממש מכה רצינית לאסטרזנקה, דנמרק החליטה להפסיק את השימוש באסטרזנקה. מעבר לכך, יש גם הדלפות, וצריך לראות אם זה אמיתי או לא, ממש מהשעות האחרונות שהאיחוד האירופאי אולי לא יחדש את החוזים שלהם עם אסטרזנקה וג'ונסון אנד ג'ונסון. וזה צריך להדאיג אותנו מסיבה שאולי נחזור אליה אחר כך, אבל מהסיבה הפשוטה שתהיה תחרות על חיסונים אחרים כמו פייזר. זאת אומרת שאם עכשיו אנחנו מתמאמים, אז אנחנו עלולים אולי, אולי, אולי להיות בתחרות הרבה יותר קשה כשאנחנו נצטרך לרכוש עוד חיסונים. אבל באופן כללי, כשאנחנו מסתכלים על החיסונים האלה, הם חיסונים שהם מבוססים על וירוס שהוא כביכול לא מסוכן, אדנווירוס, באסטרזנקה מדובר בווירוס שנגזר מהקוף, ובג'ונסון אנד ג'ונסון מדובר בווירוס שנקרא אדנווירוס 26, שדרך אגב מוצאים אותו גם בספוטניק, ואותם חיסונים חשודים בגרימת קרישי דם, באזורים מאוד מוזרים, לא מוכרים, בגלל זה זה ככה עלה על הרדאר של אנשים שכמובן מבקרים ובודקים ומנטרים את החיסונים האלה, ועוד אפשר להגיד שזה קרה, לפחות בג'ונסון אנד ג'ונסון, באוכלוסיות יחסית מוגדרות, נשים, בין הגילאים 18 עד 48. וצריך להגיד עוד משהו, זה לגבי התדירות. מדובר באירועים מאוד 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 נדירים. בארצות הברית מדברים על 6 מקרים של קרישי דם, אחד היה קטלני, אבל 6 מקרים על 7 מיליון מנות שניתנו.
אז זה היה לגבי ג'ונסון & ג'ונסון. אסטרהזנקה כבר מראש סובל מיחסי ציבור מאוד גרועים. קודם כל הייתה להם תקלה משלהם איך שהם דיווחו על התוצאות, הם אמרו בהתחלה שיש להם 70% הצלחה, כשאנחנו מנטרים את התוצאות רואים שבעצם הם ירבבו ניסוי וטעות שנעשה בניסוי, היה ניסוי עם שתי מנות שנתן 62% הצלחה, ניסוי עם מנה וחצי שנתן 90%, והדיווח הזה לא מצא חן בעיני הרשויות, בכלל בארצות הברית אמרו להם אתם לא נכנסים לארצות הברית עד שאתם עושים ניסוי כמו שצריך, אבל הם כן נכנסו לאירופה, כן נכנסו ולאנגליה, הם נותנים תוצאות יחסית טובות, אפילו טובות מאוד, אנחנו יודעים שיש בסך הכל יעילויות של 70%, 80%, 90%, תלוי מה מסתכלים, אפילו היה מחקר מאוד רחב בסקוטלנד, שמראה יעילות טובה, אבל הוא סובל מיחסי ציבור לא טובים החיסון הזה, וכל פעם שצץ איזה משהו לגבי, שוב, פה דיברנו על קרישי דם וכן הלאה, הדבר הזה מוריד הייתי אומר, האופי המושך של החיסון הזה, וההפך, אנשים היום באירופה לא רוצים לקבל אסטרהזנקה, יש כרגע מיליונים של מנות של אסטרהזנקה שלא משתמשים בהם, כי הציבור מצביע ברגליים, וזה די מטריד, זה בהחלט מטריד, כי בסך הכל אירופה אנחנו... אבל זה הגיוני, פרופסור כהן, זה הגיוני בסך הכל שאנשים צריכים להרגיש בטוחים עם החיסון שלהם, וצריך לומר, אסטרהזנקה גם עשו אולי מספיק טעויות כדי להיכנס לתוך המלכודת הזאת, שבעצם מייצרת מצב שאנשים בורחים מהחיסונים שלהם, למרות שראיתי את אנגלה מרקל מתחסנת, כמו שאומר. זה בהחלט הגיוני מה שאתה אומר, אבל מצד שני צריך לזכור שעדיין כשאנחנו מדברים על אוכלוסיות, במיוחד אוכלוסיות בסיכון, שבשבילם הסיכון למות מקורונה זה לא 1 למיליון, אלא 1 ל-4, אז אני חושב שיש פה איזושהי עבודה שצריכה להיעשות. דרך אגב, אסטרהזנקה שינתה את השם של החיסון שלה במאמץ ככה פרסומי, לגרום לאנשים אולי כן לקחת אותו, אבל אנשים כמובן לא קונים את זה. דבר שני, יש גם בעיות בהספקה, אנחנו רואים לדוגמה, ג'ונסון & ג'ונסון הייתה טעות קריטית לפני כמה ימים במפעל שמייצר ג'ונסון & ג'ונסון בארצות הברית, שמייצר גם אסטרהזנקה, והם ירבבו, ועכשיו זורקים לדוגמה 15 מיליון מנות פח של ג'ונסון & ג'ונסון, כי היא הייתה בעיה. אז אני אומר, יש בתהליכים האלה, אתה לא יכול, אתה גם צריך כמובן להקפיד מאוד על כל הנושא של הייצור והתנאים הנאותים, מצד שני יש לך גם עניין של יחסי ציבור, שני הדברים ביחד, פלוס מה שקורה באירופה עם תחושות מאוד נגד חיסונים שאתה פוגש כל הזמן, אתה מסתכל על קמפיין שהוא לא כל כך מוצלח באירופה, אתה מסתכל על חוסר הצלחה של החיסונים האלה, היחידים שכמובן הייתי אומר בצורה מאוד ברורה ומשתמשים באסטרהזנקה בצורה הייתי אומר רחבה מאוד ומצליחים זה האנגלים. והרבה מסתכלים מה קורה עכשיו באנגליה, גם הם יוצאים מזה וגם זה בזכות אסטרהזנקה אפשר להגיד. אז מעניין שהבריטים כן מנצלים את כמויות החיסונים הענקיות שיש להם וגם יוצאים מן המשבר. פרופסור, מה קורה עם החיסון הישראלי? אתה יודע, דיברנו על חיסונים כאלה ואחרים. החיסון הישראלי שפותח בנס ציונה עדיין רלוונטי למשהו? כן, הוא בהחלט עדיין במרוץ, מדובר בחיסון שהוא כרגע בפזה שנייה, כלומר פזה של בדיקה של יעילות, גויסו, עד כמה שאנחנו יודעים מהדיווחים בתקשורת, גויסו כמאות מתנדבים בנושא הזה, ומחכים לראות מה יהיו התוצאות האלה. עדיין צריך להבין שיש פה כמה עניינים, אחד, בישראל מחסנים עם פייזר, ופייזר די השתלט מן הסתם על הייתי אומר, על האוכלוסייה, ולטובה, אנחנו רואים את התוצאות הטובות שיש לנו בארץ, כולם מסתכלים עלינו בקנאה, אני מדבר ואני אומר לך את זה ממש בצורה הכי פשוטה וישירה שיש, אנשים מסתכלים על ההצלחה של ישראל בתחום הזה, אבל עדיין אנחנו צריכים להיות מוכנים, וזה אני חושב המסר, אנחנו צריכים להיות מוכנים למה שיהיה אחר כך. יש חיסונים שמפותחים, יש עדיין, הייתי אומר, כ-40 חיסונים שהם בשלב של החיסון הישראלי שמפותחים בעולם, כי כולנו מבינים שהמערכה הזאת היא מערכה ארוכה. עוד לא סיימנו עם זה, יש לנו את הווריאנטים, יש לנו את הרקומביננטים,
ויכול להיות, וזה אולי עוד משהו שצריך לקחת בחשבון, שנבדק עכשיו באנגליה, יכול להיות שבעתיד נרצה לשלב בין חיסונים שונים, כלומר אם נידרש למה שנקרא מנת דחף או חיסון חדש, אז יכול להיות, וזה מה שבודקים כרגע באנגליה, בניסוי רחב שבודק אסטרזנקה, פייזר, מודרנה, ג'ונסון אנד ג'ונסון ונובהווקס, בודקים אפשר יהיה לשלב את החיסונים האלה, ולראות משתי סיבות, אחת, לראות אם אתה מקבל יעילות יותר טובה, שתיים, אם יש בעיות של הספקה, האם יש אחד שיכול להחליף את השני. אז יכול להיות שבפנתיאון הזה של החיסונים, כפי שקראת, גם החיסון הישראלי, לכשיאושר, אם ימצאו אותו יעיל מספיק, יכול להיות שהוא יהיה חלק מהארסנל שלנו להתגונן כנגד הקורונה או כנגד וירוסים אחרים. אם כבר הזכרת את הווריאנטים, בוא תסביר קודם כל מה מצבנו אפרופו הווריאנטים. כי אוקיי, הבריטי התרגלנו, הברזילאי כבר הבנו, ועכשיו פתאום ההודי מרים ראשו, ירום כבודו, ומאיים לחסל את כל מבצע החיסונים? זה אמיתי? ומה יש שם בווריאנט הזה? תראה, אני לא הייתי קורא לזה מחסל. הייתי אומר, דיברנו על זה, אני חושב, לפני כמה חודשים. יש תופעה כזאת, אין מה לעשות. הקורונה מסתובבת בעולם, וכל פעם שהיא משתכפלת אצל בן אדם, יכול להיכנס מוטציה כזאת או מוטציה אחרת. מתי אנחנו מתחילים לדאוג? כשאנחנו רואים בעצם אוסף של מוטציות או וירוס חדש כזה שנוצר שמשתלט על האוכלוסייה. ובאמת אתה הזכרת את הבריטי, את הדרום אפריקאי ואת את הברזילאי. היום אנחנו יודעים שבאמת לגבי הבריטי אין שום בעיה, החיסון שיש לנו כיום מגן. לגבי הדרום אפריקאי, דיווחים הייתי אומר קצת סותרים לגבי היעילות של החיסון כנגדו, גם צריך להגיד איזה חיסון, כי גם זה אנחנו רואים שלא כל חיסון מגן באותה צורה כנגד הווריאנטים. הברזילאי הוא כרגע כן מטריד, כי מצד אחד יש לנו עדויות שנוגדנים מאנשים מחוסנים יכולים לנטרל אותו אמנם פחות מאשר הבריטי, מצד שני אנחנו רואים השתלטות של הווריאנט הזה במיוחד בתמונות האלה שאנחנו קיבלנו מברזיל, ששם באמת זה משתולל עם 4,000 מתים ביום. אנחנו גם מוטרדים לדוגמה מה שאנחנו רואים בצ'ילה, ששם 30%, 40% מהאוכלוסייה חוסנה, אבל הווירוס חוזר, אבל צריך להגיד ששם הם חוסנו עם החיסון הסיני, או אחד החיסונים הסיני. אז כרגע ההודי זה עוד אחד שצריך לעקוב אחריו, כבר התגלה לפני כמה חודשים, כרגע מקרים הגיעו לארץ, פשוט יש לו אוסף של מוטציות במקומות שהם מרכזיים, סך הכל צריך להבין איפה המוטציות קורות, אם הן קורות בספייק, כלומר מה שאנחנו משתמשים בו, החלבון הקוץ שאיתו משתמשים, או לפחות בוא נגיד ככה, מכוונים כנגדו כשמכינים חיסון, כי אנחנו יודעים שזה עקב אכילס, אם הוא השתנה יותר מדי בעקבות המוטציות האלה, אז אנחנו מתחילים לדאוג שהחיסון לא יהיה יעיל. אז שוב, אין מספיק נתונים היום כדי להגיד מה מידת היעילות של החיסון או של החיסונים, שוב, כנגד הווריאנט הזה, אבל בהחלט צריך לעקוב, וזה עוד נורית עזרה בשבילנו. נטבג, הרי יש 7 מקרים, וזה הגיע מחול, מאנשים לא מחוסנים, גם זה צריך להגיד, נטבג הוא בהחלט הפתח ליבוא וריאנטים, ואנחנו חייבים לעשות כל דבר כדי למנוע את היבוא, כי מתישהו יהיה משהו שאולי יהיה קצת יותר עמיד לחיסונים, ויגרום לנו לכאבי ראש שאנחנו כבר הספקנו לשכוח, כי אנחנו כבר חיים בחזרה בארץ, אבל יגרום לנו לכאב ראש חוזר, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. עדיף לחבות את השריפה הזאת כשעדיין היא, הייתי אומר, בצורה, במצב קטן, מאשר כשהיא תתפשט ונתעורר מאוחר מדי, לכן עוקבים אחרי זה. לסיכום, פרופסור כהן, אם צריך לשים את האצבע ולתת מדליה חוץ מאשר לעצמנו, איזו מדינה היית אומר שהיא הכי טובה בקצב, ברצינות שבה היא מחסנת את האוכלוסייה? בריטניה, ארצות הברית, האיחוד האירופי בוודאי לא היית נותן לה מדליה, אבל לא, יש לא. עוד מדינות ככה שאנחנו צריכים ללמוד משהו מהן? אני חושב שבסך הכל אם אנחנו מסתכלים על, על, על המובילים, אין ספק חוץ מישראל שאנגליה והממלכה המאוחדת בעצם הם הצליחו
בצורה בלתי רגילה לחסן עם כ-40% מהאוכלוסייה. צריך להגיד גם עוד דבר, זה שיש צורה אחרת של חיסון באנגליה וגם באירופה, שבעצם לא שומרים על השלושה שבועות הפרש בין המנות, אז הרבה מסתכלים על בעצם מנה אחת, לפחות לתת איזושהי הגנה, הייתי אומר, אפילו חלקית, אבל הגנה רחבה יותר. אבל יש מדינות חדשות שעולות, אורוגוואי, הונגריה, בחריין, ארצות הברית, ארצות הברית מאוד השתפרה, צ'ילה, הזכרנו אותה. אלו מדינות שבאמת עברו אותנו מן הסתם, כי היום בישראל אנחנו, זאת אומרת, במנות היומיות, היום בישראל אנחנו, אתה יודע, על אש קטנה, כי כמעט ואין, הייתי אומר, מתחסנים. אבל כן, הייתי אומר, האמירטים, צ'ילה, בחריין, ארצות הברית ואנגליה והונגריה, הם מדינות שבהחלט הגבירו את הקצב. בממוצע יש לך את החבר'ה כמו גרמניה, צרפת, פולין, בתחתית יש לך כמובן הרבה מדינות, רוסיה לדוגמה לא מחסנת יותר מדי, הם די איטיים, סין, אבל זה כמובן, יש גודל אוכלוסייה אחר, וגם יש דוגמה בסין, אתה יודע, הם פחות מוטרדים מהמחלה, כי הם די השתלטו עליה, זה גם פונקציה של כמה אתה מאוים כרגע על ידי המחלה. אוקיי, פרופסור סיריל כהן, בר אילן, מומחה למערכת החיסונית שלנו, עשינו קצת סדר, ככה נדמה לי, בתוך הברדק הזה של החיסונים, תחנת ביניים, זה עוד לא נגמר. תודה שדיברת איתנו. בהחלט. תודה רבה לך. עד כאן הכותרת להיום, מחר נהיה כאן שוב עם פרק נוסף. אתם יכולים להאזין לנו בוויינט, בספוטיפיי, באפל ובכל אפליקציות הפודקאסטים באשר הן. אם יש לכם הערות, בקשות או רעיונות, אתם מוזמנים ליצור קשר באמצעות האימייל podcast@strudelwinet.co.il ולפנות אליי ישירות דרך הטוויטר או דרך הפייסבוק. נשתמע מחר.